יש ירח, יש כוכבים, לא רוצה לחזור לשם מנשה. בהוסטל כולם עלובים, רוצה את אבא, רוצה את אבא סבבה, רוצה ילד, רוצה גם את אמא, שתמות כבר, לא אכפת לי אם אני זמר או ריח. אמא זונה ואצלו אני מתארח, רוצה כלב, אישה וילדים, לכי לעזאזל, תאכלי הרבה טרפים. הכל פרודיה. מורידה לי את כל הזקן ואת כל השיער, מה אעשה בלי אבא? אני כבר מוכר, הסדק שנפל לו הוא עוד מעט נשאר. ליבי שבוי, אהבה, אבל מה נותר? מה אעשה שאני בחור יפה, כל הבנות מצות עליי ואני שותה עוד כוס קפה. מה אעשה? סחן על החומר כבר, יש משהו חזק, נו דרום תל אביב כבר ליהודים. ניבאה, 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 ניבאה. ואני לא סופרמן, אני רק ספיידרמן שאוהב את אמא. ככה זה פרות דבל הולכת כבר שנים רבות, אני רואה מלא זונות, לא נוגע באף אחת. מה אעשה? אני לא כומר, אני אורגד ואוהב את אייל גולן. כן, יש לי משהו גדול לספר, אני נימול ואולי אני שכן של ממזר, אבל כן יש משהו אחד בעולם, מאוד זונה רוצה ילד קטן, יא סלים על כולם. זה רק פרודיה.
זה רק פרודיה, או